טוב, אז היי לכולם, היום אני אראה לכם איך משחקים בברול סטארס צ'יטים, החוקים. ברול סטארס צ'יטים, תראו, זה ברול סטארס צ'יטים, זה ברול סטארס צ'יטים, תראו, כולם משודרגים, כולם, תראו, מפה עד לפה, תראו. עד לפה. עכשיו תראו, נגיד ובחרתי את אוטיס, ואני עושה שוד, אז תראו מה קורה. תראו כמה אפשר לראות. תראו איך אני הורג אותם במכה. הרגו אותי, איזה באסה. אנחנו הולכים לנצח. זה היה כואב. איך היא תמיד הורגת אותי? יש לה איזשהו מהלך כזה. יש, ניצחנו. ראיתם? אז זה ברול סטארס צ'יטים. אם נגיע ל-50 לייקים אני אעשה מדריך. איך נכנסים לזה. טוב, ביי.